איש לקוים, אני ממש מצטערת על סרטונים הקודמים. אני בבקשה ממש מבקשת מכם לעשות צד. ועכשיו אני אעשה בו כמה דמויות בפאזל. מקווה שתאהבו. בואו נתחיל. בינתיים אני גם אעשה לכם סיור במשפחה. אוקיי, אז זה האמא. בלי שמות, אבא. ילדה גדולה, ילדה קצת יותר קטנה ממנה. הבן, תאומים קטנים, בן ובת, ועוד תינוקת קטנה. זאת לא קשורה, זו האחיינית שלי שהצבתי אותה. אוקיי, אז בואו נתחיל. יאללה, אז הדמות שלנו תהיה כזאתי. אוקיי. רגע. וזה יהיה הצבע העור שלה. עיניים. כאלה. לא כאלה. כאלה. צבע עיניים כזה. גבות. טוב, זה נראה לי משעמם אתכם, אז אני אסיים את הדמות ויראה לכם בסוף, אוקיי? לכם כאלה אני אוהבת. יש כאלה שאוהבים אותם, אבל נראה שזה גדול מדי, תראו. נכון? אני שמה את אלה קיצר. בלי חפירות, בואו נמשיך. שיער, זה עומד להיות קשה. תקשיבו, יש שיער שלא מפה שאני מאוד אוהבת. תכף אני אראה לכם רגע. בואו נצא מפה הדמות שלנו, חכו על היא לא תראה ככה. הולכים לארץ הזאתי. נכנסים למקום הזה. בואו נוציא את הדמות שלנו. הנה היא. עכשיו תושיבו את הדמות שלכם כאן. ואני אוהבת לעשות את התספורת הזאת. זאת. אוקיי. נתראה בחזרה בעיצוב אנשים. אז הבאתי את הנועד לכאן. עכשיו נכנסים לשיער. וישים בצבע חום, כמו הגבות. ככה, ואז את זה בוחרים שיער, כאילו, הבנתם? רגע, קודם כל בואו נעשה את זה חום. אני אראה לכם איזה שיער בחרתי. טוב, את השיער הזה, זה ממש מתאים. בגדים. אני לא אוהבת כל כך את הבגדים מכאן, אבל נסתדר בינתיים. בואו נשים את החולצה הזאת, יפה. מכנסיים. וזה הדמות שלנו, מקווה שאהבתם, ביי.